בואו לעשות איתי ציפורניים בדרום קוריאה. אז הפעם בתור בעלים של מותג לג'ל, אני מגיעה לבירת הקוסמטיקה של העולם עם ציפיות. כשעשיתי בסין נדהמתי, כשעשיתי ביפן פשוט השתעשעתי קצת, אבל מהקוריאנים אני מצפה. איך שהתיישבתי בכיסא, האבני סברובסקי קרצו לי, אז כמובן שאנחנו נעשה אותם, והתחלנו בלהוריד את כל הצ'ארמים שהדביקו לי ביפן. פחדתי שאני אפול על מישהי שלא תדע להתמודד עם זה, אבל היא ישר הבינה מה לעשות והתחילה להוציא אותם, זה היה כזה מספק. הרגשתי כאילו ירדו לי 2 קילו מהיד. נתתי לה יד חופשית, ראיתי שיש לה מלא קישוטים, אמרתי לה שאני רוצה משהו קלאסי ואלגנטי בשילוב עם האבני סברובסקי. היא אמרה שהיא עובדת רק עם אקריל, ואני ממש לא אוהבת אקריל, כי אני רגילה שבארץ עושים את זה בצורה מאוד מאוד גסה, אבל הרגשתי שאפשר לסמוך עליה. האמת שאני כאילו ממש נהניתי מהחוויה, פשוט היה לי כיף לשבת ושמטפלים לי בציפורניים, כי אני רגילה תמיד להיות בצד שעושה ובצד שמלמד, וסוף סוף הדברים התהפכו. אז מה דעתכן, איך יצא מה יותר יפה בסין, ביפן או בדרום קוריאה? תרשמו לי בתגובות.